הוא עולם של תובנית. זאת אומרת, אם אדם רוצה להגיע למקום, אם אדם רוצה להגיע למשהו, אין לו ברירה בלתי אם לעבוד קשה. אי אפשר להצליח היום בעולם, באמת להצליח לא במובן של לרכוש רק השכלה או כסף או לא יודע מה. אי אפשר להצליח באמת להוציא מעצמך את המיטב. אם אתה עכשיו רוצה לישון צהריים, אם אתה עכשיו רוצה לעשות כל רבע שעה הפסקת סיגריה, זה לא עובד. זה פשוט לא עובד. דברים מתנהלים בקצב אחר, החיים טובים מאיתנו. ובסופו של דבר, נקשר את זה שנייה לזוגיות, תדעו לכם שבגיל שלכם, שלוש שנים מתחתיכם, בנות שהן עושות שירות לאומי, הן עובדות הרבה יותר קשה ממה שאתם היום עובדים. עובדים? בנות שהן עושות שירות לאומי, היום דיברתי עם בת שירות לאומי, שהיא בתה 10:30. מה היא עושה בבוקר, מה היא עושה אחרי צהריים? בטירוף, עובדת נונסטופ. אה, עבודה, לא מבחינת התעשייה. תעבוד, כמו שבצבא, תעבוד, תעבוד, אין בעיה, תעבוד היום. בצבא עשינו עשייה, כן. גם בצבא. נקייה. אתה יכול להגיד את הדברים. זה לא משנה. לא, זה לא משנה. זה לא משנה מה אתה עושה. מבחינתי, אם אתה עכשיו, הקריטריון הוא להגיע סחוט מהעייפות למיטה, לישון את המינימום נדרש, לאכול את המינימום נדרש ולעשות. לא, צהל, יש בזבוז מטורף, גם בקווים, והרבה אווירת עסק, תלוי מתי. גם בטירונות אגב, יש לכם את הסעפש, יש לכם מצהריים. בעולם האמיתי אין את זה. אין את זה. אני אומר לכם שכמה שאני כאילו מצטמצם ומתכנס למינימום הכרחי של שינה, ועדיין יש דברים שאני צריך לעשות, להספיק, ואני לא מספיק. מה שמה? מה? כמו מה? אני לא... לא, אני אומר, מה שמה כאילו שאולי לא תמיד צריך לתת פול גז, הרב. צריך לתת פול גז ולהשתדל. לא הולך לך לגמור. אתה איפה לא תסיים. אבל לא מוכן לדעת בטעים, אני צריך לתת את המקסימום. אני סיפרתי לכם על המיליונר הזה שנפטר בחנוכה. לא, שהוא מיליונר שביקש שיקברו אותו עם הקבלות שהוא תרם כל החיים. עשו סיכום, 72 מיליון דולר הוא תרם. זה כנראה מיליונר, איש עסקים. אמא, מה איש עסקים הזה? התחיל יום עסקים שלו כל יום ב-11 בבוקר אחרי שהוא סיים 9 דפי גמרא ביום. זאת אומרת שלא יכול להיות שמישהו יגיד פה עכשיו שאין לו זמן ללמוד אף יומי. הבן אדם הזה שתרם 72 מיליון דולר, עכשיו 72 מיליון זה אלה שהיה עליהם קבלה, זאת אומרת, הם איך שהוא תרק עוד הרבה כספים, 72 מיליון דולר הוא תרם, כנראה שהיה לו הרבה יותר מזה. והוא כל יום למד 9 דפי גמרא, זאת אומרת שכל שנה הוא סיים ש"ס ומשהו. ואיש עסקים, לא פרייר. אז אף אחד לא יכול להגיד, ותמיד תדעו לכם כלל, שאם אתם תהיו בוסים וכאלה, תצטרכו לבחור אנשים למשימות, תבחרו תמיד את האנשים שהם הכי הרבה עסוקים. כי מי שעסוק תמיד ימצא מקום לעוד משהו. מי שהוא בטלן, אף פעם אין לו זמן לכלום. אבל איך אפשר להגיע עם הצבא בישיבה? בישיבה? קודם כל אני אגיד לך איך אני הגעתי כשאני הגעתי מהצבא. אני לא יודע מה אמרתי לך, אני עד כיתה י"ב, עד שיעור א', הייתי דובי חורף, גם בקיץ. הייתי ישן, היינו עושים תחרות שינה, בישיבה תיכונית איך המעשות, חוץ מבישון. היינו ישנים את חיינו ממש, אני מדבר איתכם על שעות, אגבי שעות. יום אחד חבר שלי שהוא באמת, הפלא עצום, בחור שהוא מופלא ביכולת השינה שלו, הרם שלח אותי לא כי מוכן. כאילו, באמת, הוא עשה איזה 18 שעות, הוא שבר שיא של כולנו. מה? ממש, טירוף. אה, הוא שבר 22. לא, 20. הוא ישן, באמת כמות של זה, ושעת אני בשיעור, אני אסיים, אני אתקשר אלייך, לי זה לא מוכר, אני עד אחת זה לא מוכר לי בכלל. לא, היום לא, היום לא. אין בעיה, אז אני אתקשר שם. הוא לא חייר, זה כל מוכר. בקיצור, אז כשאני הגעתי לישיבה החלטתי שזה צריך להשתנות, זה בלתי אפשרי. אם אני רוצה להשיג דברים,
אז לא נסביר לכם איך אני עבדתי בשיעור א' ב', אבל כשהגעתי לצבא הבנתי שאני יכול יותר, ואני חזרתי מהצבא לישיבה, ובחינתי ויתרתי על קריירה צבאית, היה לי איזשהו משבר בעניין הזה, כי אני רציתי להמשיך בצבא, והרב ויצמן ואשתי לא הרשו לי. ובאתי לישיבה עם כזה איזשהו כעס, כי הרגשתי שלקחו לי את הבייבי שלי. כי אתה בצבא, אתה יודע, עם דרגות, עם מדים, אתה מפקד של חיילים, אתה מרגיש את המשהו, אני אגיע לישיבה, טוב, וזה, מחנים את הכיסא. אז אחת ישיבה, אני מגיע לישיבה, אני עושה מעשה, אני מגיע לעבוד. לקחתי לעצמי, בחרתי מקום, ישבתי מאחורי הרב ויצמן, שמולי יש עמוד, עמוד אבן. על העמוד הזה תליתי שעון במערכת שעות. ולא קמתי מהכיסא. עכשיו אני ג'ינג'י, כשהיה לי שערות פעם הייתי ג'ינג'י. זה אומר שיש לי קוצים. מה שבאופן לא מוגדר, ולא לא עם רטלין, ולא עם מבחונים וכו', אבל אני, אדם, בהגדרות של היום הייתי ממש מוגדר כהיפראקטיבי אז. ואני החלטתי שלא משנה מה. גם אם אני לא מצליח ללמוד ולהתרכז, אני מהכיסא יוצא, זז רק על פי לוח השעון שלי, כי אני רוצה להתרגל ללמוד, אני רוצה להתרגל לשבת, אני רוצה להתרגל להתמדה. תקעתי, הגעתי, הייתי מגיע לבוקר, הייתי מתיישב מול ה... לא למדתי עם חברותות, כי זה... כי אין מה, אתם יודעים, חברותות, אתה חמש דקות לומד, שעה אתה מדבר. לא למדתי חברותות, למדתי לבד, כל היום. והייתי מגיע לתפילת ותיקים בנץ, יוצא בערב בשעה 8:30, כל היום לומד, הייתי אז אברך עם 3 ילדים, הייתי מגיע 8:30 הביתה, היה לי שעה של ארוחת ערב עם אשתי, ודבר, ככה, להתקן מה קורה בבית וכו', ואז מתחילים להגיע חברותות. מהישיבה מגיעים חברותות, והייתי לומד איתם, ובאיזשהו שלב, אשתי הייתה אחות שהיא הייתה רווקה, והיא הייתה מגיעה הרבה פעמים אלינו. הייתה עוד אצלנו. כשהיא הייתה מגיעה אלינו הביתה, זה החגיגה בשבילי, אני הייתי עוד שלום שלום, הולך לישיבה, ולומד גם את כל הלילה בישיבה. והיה לי כל מיני פרויקטים. נגיד, מפורים עד פסח, הייתי מסיים כל שנה מסכת פסחים בגמרא, זה 127 דפים. זאת אומרת שהייתי לומד בממוצע כל יום, בסביבות ה-7-8 דפים, לא כולל כל מה שלומדים בישיבה בלי קשר. זאת אומרת, הייתי לומד מסכת פסחים כל הלילה, מסכת מסובכת וקשה. כל פעם הייתי לוקח פרויקטים אחרים. כותב כל מיני חיבורים, מאמרים, פירושים, ספרים. אבל הייתי מסודר, היה לי סדר יום, היה לי קביעויות, חוק בא לי לעבור, לא משנה מה. אני, אשתי, אדם זוכרת בלידה הראשונה, אני בשיעור ד' התחלתי להעביר שיעורים לכולל הלכה בישיבה מעלות. הייתי מביא להם מקורות, והם היו לומדים כל כך, ובסוף שבוע הייתי עושה שיעור סיכום בהלכה. אז אשתי זוכרת עד היום, זה לא שיעור ד', שיעור ב' התחלתי להעביר. אז נולדה לי הבת הראשונה, אבל אני צריך להעביר שיעור. אז אשתי בצירי לידה, ואני עם הספרים, יושב לידה, זה הספרים, כותב את המקורות, ובקש מהאחות בחדר לידה, אם אפשר להשתלר בפקס לישיבה, כי אחרי זה מחכים לדפי מקורות. תראו, כשאדם יש לו רצון להגיע לדברים, כשאדם יש לו תכנון, אז הוא מנצל את הזמנים. אתם נגיד עכשיו נוסעים באוטו, מה אתם עושים? או אתם קטן רחפים, או שומעים חדשות, או איזה רדיו, תוכנית מטופלת שזה לדיבורים באלמה, או איזה דיסק. אני, יש לי USB. עם כל השיעורים, כרגע אני אמור לצאת אחרי פסח לקורס פרמדיקים, אז כל השיעורים של הקורס פרמדיקים ב-USB ורץ בלופ כל הזמן, בנסיעה. אני לומד בנסיעה. אני קם כל יום ב-5 בבוקר, בשביל ללמוד 1.5 שעות. כי אחרת אני... ואז כי צריך עם הילדים ועם התלמידים וכו'. ואם אתה יש לך מגמות ומטרות ויש לך יעדים ויש לך דף מסודר, מערכת שעות, ואתה קם בבוקר לא כשאתה יכול או שאתה מרגיש שזה בסדר, אתה קם כשאתה מחליט, אתה אדון על הזמן שלך. ולא משנה אם אני אשן היום ב-1 או ב-3, אני אקום ב-5, כי זאת ההחלטה. וכולם פה יודעים שחמש דקות שאתה ער, אתה ער, נקודה, לא יעזור כלום. אתה ער, אתה מרגיש שאתה עדיין עייף, פרוף את הראש לתוך הכיור, פתח את המים המים קרים, ואתה ער, נגמר הסיפור, אין חוכמות. אתה ער, ותדעו לכם שהשעות, תדעו לכם שהשעות הכי יפות של האדם בעולם, הכי משמעותיות, הכי מנוצלות, זה שעות הבוקר המוקדמות.
אתה יוצא בבוקר, אתה נושם אוויר, אתה נושא את זה. זה כיף. אני, אם אני קם היום בטעות, אני אקום בשמונה, זה יחריב לי את כל היום. אני ארגיש שאני בצהריים. לא היה לי חסק להמשיך את היום הזה. אין, על השעות לבוקר, לא משנה מה, אתה לא תפסיד אותו. כשאתה תתחיל להתרגל לדברים האלה. וזה סדר יום. ואתה לא סיימת את התפקידים שלך ואת המשימות שלך, אתה לא הולך לישון. וזה לא מפתה אותך עכשיו. כאילו שאני אומר, תשמע, רע, נפלתי, נרדמתי. אני אומר, מה זאת אומרת? אתה הלכת בחדר, פתאום נפלת על המיטה ונרדמת? הרי אתה שם פיג'מה, נכנס, נתקרבר. אין לי פול. אם אתה לא מגיע למיטה, אתה לא ישן. אתה לא נרדם. אתה פשוט מתפתה לחולשות. ומי שמתפתה לחולשות, בסוף, לא מגיע למה שהוא רוצה להוציא מעצמו. ואם יש לכם שאיפות, אתם פשוט צריכים גם לחלום אותם, אבל גם להביא אותם בפועל, ויש לזה מחיר, והמחיר הוא לשבור את הגוף. רוב הדברים שמעכבים אותנו בחיים מלהצליח, זה תירוצים גופניים. אבא שלי בששת הימים לא ישן 72 שעות בלחימה. לא ישן, נלחם. זה מה שאתה יכול. אז לחימה זה מצב סטרס שאנשים לא חיים בדרך כלל בצורה הזאת. אבל דוגרי, אתם הרבה יותר ממה שאתם צריכים את הנישנים. אתם הרבה יותר אוכלים, אתם הרבה יותר ישנים, אתם יותר בזבזים את הזמן. כמות השתייה, החמאסים שותים ביום, נובעת ביחס ישיר למה שיש לך לעשות באותו יום. אתה הרי לא באמת צריך לשתות כל פעם עוד קפה ועוד תה, אתה רק את הדרך מאל, זה סתם שיעמום שלא מועיל לשום דבר. אין לו שום, לא צריך לשתות. הרגע יצאת מארוחת בוקר. אתה לא צריך בשעה, בחמש שעות הקרובות לשתות, אתה לא צריך. שאני לא אומר, אדם צריך ליהנות, אדם צריך לבלות, אדם צריך להרגיש, אבל לזה ניתנו שבתות, לזה ניתנו מוצאי שבתות, ימי שישי, תעשה דברים. אני גם חושב שאתה צריך זמן לרגע, זמן לנוח, גם זמן בטלה הוא זמן חשוב. אבל על כל 24 שעות עבודה, תתבטל חצי שעה. לא עוד פעם 24 שעות בטלה אתה עובד רבע שעה. זה בלתי אפשרי הדבר הזה. אנשים לא מכירים לשום מקום. אני אומר לכם, המקום היחידי בעולם, שאנשים שנים צהריים, זה עולם הישיבות. מי עושה צהריים? תגידו לי, בעולם הנורמלי. אנשים עובדים 8 שעות, היום הוא מתחיל לעבוד ב-8. הוא לא ישן צהריים, אתה לא תגיע למקומות האלה בכלל. אנשים לא מגיעים לשם, ואנשים משיגים דברים. תראו סדרי יום של אנשי ממשלה, חברי כנסת, שרי. סיפר לי פעם פרופסור, הרב פרופסור דניאל הרשקוביץ, שמה לעשות, כפוליטיקאי הוא כנראה לא היה מההצלחות המופרות, אבל כבן אדם, ואני פרופסור למתמטיקה, מרצה מהבכירים והאהובים בטכניון, רב בהכשרתו, הרב של אחוזה. והוא ישן בהגדרה, ביממה, 3 שעות, וכל שער הזמן הוא מנצל אותו, להשכיל, לדעת, ללמוד, לעשות דברים. עכשיו אתם בחממה, כל מה שמקשים לכם בישיבה זה לפתח את האישיות ועם התורה. ואין, אתם עוד לא נשואים, זאת אומרת שלא נדרש לכם, אתם דור המדבר. מחפשים בשבילכם, מבשלים בשבילכם, מקסימום מבקשים מכם על נסיכים לשטוף צלחת. זה הכל. כל השאר רק תשקיעו אני לא זכיתי לזה, אני בשיעור א', בחזור שיעור א' כבר התחתנתי. אני בשיעור ב' כבר הייתי נשוי, ועם כל זאת, נסיע לזכם מתי סיימת את השף פעם ראשונה. לא זוכר, אבל הערכתי איפשהו בסביבות הגיל שלכם. שעה? אני משתדל אחת, יש 2.5 לסיים את השעה. בבלי גדיר ראשון. מה אתה רואה את הפינגדיר? אני בסדר ללמוד. אתה יודע, אני מנסה את הזמן. אני מכיר רופאים שסיים את השעה בדרך בנסיעות, יש תלמיד במוקלט שער סבטו, הם לומדים בנסיעות. אנשים לומדים, אני אצל את הזמן. אתה עכשיו יושב גם בחדר המתנה. לא יודע, המתנה לקופת חולים, המתנה לרכבת, המתנה לאוטובוס, המתנה לטרנט, לא משנה מה. מה אתה תעשה? לא יש לך אוזניות, לא שאתה מדפדף באינטרנט, בפלאפון. קח ספר!
אתה מתבאס לקחת ספר שלא שומעים שאתה לא יודע מי יודע מה? יש ספרים באינטרנט. יש מה ללמוד. אני בתקופות הלחוצות בחיי, שהייתי צריך לדחוף עוד שעות לימוד, הייתי לומד, אני לא צוחק איתכם. בתור, בסופרמרקט. באמת, איך סופרמרקט לא עושה. עכשיו אתה עומד בסופר, יש תורות כאלה ארוכים, מה אתה עושה עכשיו? אני מכיר את האנשים שסתכלים בעגלה של השני, מה הוא קנה, מה עושה, ומסתכלים, מה יש לך לעשות עכשיו? תקעת עליהם בספר, תלמד, תלמד, תלמד את הזמן. באמת אני אומר. אתה נהיה מותח מהמציאות, הרב, אתה מראה את זה. לא, תגיד לי מה זה המציאות, הקופאית מפה והרבו שמנקה את האטליז משם, זה המציאות. המציאות זה מה שאני בוחר, מה יש לחפש שם עכשיו? מה יש לחפש שם, באמת, מה יש לחפש שם? אני מגיע לברים, אני מגיע יצור, הרב. אנשים, למה יצור? אני לא מרגיש שאני יצור. לא מרגיש שאני יצור, אני אומר ברצינות. אני מגיע היום לתחנת מד"א. אנשים 8 שעות. אנשים איכותיים. יושבים ככה, מה זה יודע? כמה אפשר? ורואים סרטים מטופשים. שלא מביאים לשום מקום, באמת. אני גם, באמת, יש לי הרבה הרבה יצרה. מה דחף? מה דחף? הרבה יצרה יש לי, הרבה יצרה לראות טלוויזיה, באמת. לראות סרטים, וזה, אני גדלתי על טלוויזיה. אני הייתי רואה 7-8 שעות בלמד כשהייתי צעיר טלוויזיה. הייתי מחור, ממש בהגדרה. הייתי אוכל קורפלקס, זה היה אוכל הזמין. כי הייתי אוכל קורפלקס בטלוויזיה. ברוך השם, אני התנקיתי מהרעל הזה. אבל, באמת אני אומר את זה, אתה יודע מה? אין בעיה. 8 שעות, תראה שעתיים. על הכיפה, תראה חדשות, כן, מה הייתי? חדשות, אני לא לראות שאני מגיע לשם איזה. כן, אני יכול לראות, אני יכול להבין את העניין. אבל 8 שעות בלופ, אתה רואה, תוכנית בישול, תוכנית ריאליטי, חלאס, אני אגיד לכם, אני לא מבין, אני באמת אומר, אנשים מבוגרים, בני 40, אנשים רציניים, אינטליגנטים, עם רמת משכל גבוהה מספיק, לעשות קורס פרמדיקים, ללמוד תואר ראשון בדברים, תלמד, ריבון העולמים! אתה יכול כבר לעשות דוקטורט בזמן הזה, אנשים יושבים, נהיים אבלים, המוח מתנוון, כמה יש? באמת אני אומר, אני לא חי מנותק, אני יכול להבין את הרצון לראות טלוויזיה, אני יכול 8 שעות, כל יום. מה הרצון לבטל הרב? הרצון לבטלה? איך, מאיפה זה כאילו? לא, אבל יש... אנחנו חייבים להתבטל הרב, לא... כי בטלה גורם בטלה. כי בטלה גורם בטלה. תראה, יש רצון, גם אני אוהב לנפוש, מאוד אוהב. אתה לזה זמנים, אבל כשאתה בטלה, יש חוק שימור האנרגיה, הגוף לא רוצה להתאמץ, הנפש לא רוצה להתאמץ, ואתה במצב צבירה, אתה לא רוצה לקום. רוב האנשים, מחקרים מראים, שרוב האנשים רואים את התוכנית השנייה בטלוויזיה, לא כי הם רוצים לראות, הוא תכנן לראות את עצמם בת. עכשיו הוא נשאר לתוכנית הבאה, היא לא מעניינת אותו באמת, הוא לא היה רואה אותה באופן אקטיבי, אבל כאילו שהוא כבר התיישב, זה כבר רץ מול העיניים, אז הוא כבר רואה, רוב האנשים אומרים את זה. אין לי כוח, אני לא יודעת. עכשיו חברים, ככה לא מגיעים לשום מקום. תסתכלו על כל האנשים שהצליחו בחיים. עוד לכם, יש ספר של יעקב בורק, בספר השלישי שלו, מדוע טייסי קמיקזה לובשים קסדות, זה ספר מדהים. שאלה היא משנה מדהימה. טייסי קמיקזה, כן, מי שלא יודע, נלחמו מלחמת העולם השנייה. הם היו עם מטוסים מעץ כאלה, עם מנוע מאוד מאוד חלש, שבחרטום שלו היה חומר נפץ. הם היו טסים בעיקר בשביל ליפול על משחטות של חיל הים האמריקאי בים ולהתפוצץ. הוא מתאבד. אז הוא אומר, למה אתה לובש קסדה? אתה הולך למות, מה אתה לובש קסדה במטוס? כאילו, שאלה מדהימה, כאילו, מה ההיגיון? אתה מדבר על להסיס, הוא מדהים, יש לו 3 ספרים קלאסיקות, מדהים, מדהים, מדהים. ושם הוא מדבר על מחקרים שהראו מה גורם לאנשים להצליח בחיים. הוא מדבר על השילוב הזה שבין כישרון, שהוא חשוב, אבל לא קריטי, לבין עשייה, לבין מאמץ, לבין להשקיע ולהיות הכי טוב מה שאתה עושה. ואני, לצערי הרב, אני מרגיש שאף אחד מכם לא קיימת לו עכשיו הדחף להיות הכי טוב מה שהוא עושה. כולם טוב להם להיות בבינונים. אני מספיק לי זה, מספיק לי זה. לא מספיק לי, אני רוצה להיות הכי טוב. בכל דבר. תגיד לכם יותר מזה. אם אני כבר אלך למסעדה, אני אלך למסעדה הכי טובה שאני מכיר. אני לא אסתפק בבינוני. אני לא אלה, אם אני עכשיו החליט שאני אוכל שווארמה, אני מוכן לנסוע עכשיו עוד 20 קילומטר למקום שהוא טוב ולא יכניס לגוף לי זבל. אני אשלם יותר אם אני יודע שאני מקבל תמורה.
קנה גם בגדים, קנה גם מכשירים בטלפון או בספרים, אני אקנה. זה לא תאווה, אבל כל הדברים האלה. לא, אני רוצה, לא, אני חושב שאני, אני גוף אלוקי ונשמה אלוקית, ומגיע לי את הכי טוב. הכי טוב, זה הכי טוב בבריאות, זה הכי טוב בטריות, זה הכי טוב בטעם. אם אני כבר עכשיו רוצה לאכול, אז אני רוצה להשתמש הכי טוב בבלוטות הטעם שהקדוש ברוך הוא נתן לי. אין דברים קטנים בעולם, יש רק אנשים קטנים. הרב קוק אומר שהאנשים הגדולים הם אלה שנרגשים במבוקשים היותר קטנים בדרכים של גדלות. מה המשפט הזה? האנשים הגדולים הם הניגשים אל המבוקשים היותר קטנים בדרכים של גדלות. מה מאפיין אדם גדול? זה שאין לו רגעים קטנים בחיים. מה שהוא עושה, הוא עושה עד הסוף טוב. הוא לא מזלזל, אני הייתי בבדיקות, במבחנים האלה, אז זה היה קבוצה של חבר'ה. אתה רואה תגובות של אנשים? יאללה, יאללה, זה נגמור את היום הזה, וזה. הגעת ליום מבחנים, תגיע בזמן, תן פייט של החיים שלך. כי אתה כבר שם. אתה כבר הגעת לישיבה? תן את המקסימום. הכי טוב שאתה יכול. בכל תחום. כי היום בעולם, באמת גם, יש לנו כוחות אינסופיים. מה שאנחנו עושים, צריך לעשות את הכי טוב שיש. ולא נצליח הכל לעשות את הכי טוב שיש. לא נגיע אף פעם ל... אבל כמו שאומרים לך, זה לא הולך למחל לגמור. אבל לא בנוכל לגעים אותה ממנה. כתוב את המקסיום שלך. אתה משחק עכשיו כדורגל? אתה תשתדל להיות השחקן הכי טוב במגרש. אגב, גם בערך לישון. שיהיה לכם ברור. אתה הולך לישון, תוודא שיש את התנאים המיטביים לשינה שלך. תפור את האור, תדליק את הטמפרטורה של החימום הנורמלית, תיכנס למיטה. לא אני רואה אנשים נשרחים על המיטה כזה, עם הבגדים, עם הנעליך, כאילו... אתה לא מכבד את הגוף שלך ולא מכבד את הנפש שלך. תלך לישון כמו בן אדם. אחי, מכילה, אני אומר לכם, כשאתה ישן טוב, 3 שעות אתה קם כמו פנטר. כשאתה ישן כמו סמרטוט, גם 8 שעות לא עזור לך. גם רכב, גם רכב, אדם קונה רכב שישתדל לקנות את הטוב יותר שהוא יכול להשיג. אל תגיד, טוב, אני יכול לקנות ב-10,000, אני אקנה ב-8,000, לא. תחליט מה אתה רוצה, מה חשוב לך, ותקנה מה שצריך. אני אגיד לכם, הרכב בקאיה, אני עשיתי את הטעות הזאת. אני מאוד השתתי בשיח הדעת, כאילו, מה אתה רוצה, איזה רכב וזה, אני אומר, לא, לא, תנה, הישיבה אין לה כסף, זה תקנה מה שהכי זול. ואני מתחלט על זה, עד היום, אמרתי לו, שבוע אחרי שנהגתי על הרכב, חמוד, בפעם הבאה, אתה תביא פה את הרכבים לשבוע מבחן, כל רכב, אני אחליט. אני, הרב, אני יכול לענות, אני... איזה רכב אני רוצה, כי זה משמעותי, זה משמעותי. וזה לא תאוות, וזה לא רדיפה אחרי, כי בכלל אני לא בוחר רפי איך שהוא נראה, אלא האיכות של נהיגה, אם אני יוצא מנהיגה רענן, או אני יוצא מנהיגה סמרטוט. וכן, אני חושב שחשוב להשקיע בדברים האלה. כמו שאני אומר, יש דברים, לפעמים אני מגיע למקומות. ואני יכול להיות מאוד רעב. אם האוכל ייראה לי מוזנח, זרוק, אפילו באולמות, במסעדות, אני ארגיש שאנשים לא באמת... תכף לדוגמה, אני... תחשוב מה צריכים. אני לא סובל את רשת ארומה. אתה בא לקחת? כי ארומה זה סוג של... מסעדת פועלים כזאת של... סליחה טובה, זורקים לך איזה סנדוויץ', ובעיקר הדבר המרכזי של ארומה זה הזמינות, הזריזות והמחיר. לא שווה, לא רוצה. לא רוצה. אני מוכן לשלם עוד 10 שקלים, ושהסנדוויץ' שלי יהיה כזה שישקיעו בו, מחשבו. אחרי אני לא נכנס להרום. כאילו, אלא אם כן, זה הדבר שלי בדרך, ואני ממש רוצה לשתות כוס קפה וזה, אבל באמת, אני אומר לכם, תעשו טעימה, מי שיש לו חוש טעם אמיתי, שלא בא מהלשון, אלא בא מהנפש, יכול להבדיל בסלט או בשתייה, מקום שהשקיעו, מקום שלא השקיעו. ואין מה לעשות, חברים, זה עולה עוד כמה שקלים. ואתה לא, אין לך את השקלים, אל תשתה. אני ידלג על מקום כזה, כי אני מכבד את עצמי, מכבד את גופי, את הצלם האלוקים שבי. גם בגדים אגב.
אבל אין לזה סוף הרב. אתה יכול לקנות נגיד סתם איזה מותג שהוא סבבה, ולהגיע עם חולצה ב-200 שקל, מצד שני אתה יכול לעוף על החיים שלך ולקנות חולצה ב-4,000 שקל. ויש. אני לא רוצה, אני רוצה לקנות את מה שאני מרגיש בו נכון. עכשיו יכול להיות שיש משהו שאני לא מרגיש בו הרבה שקל, ואני לא יכול להשקיע את זה, אז אני לא אקנה אותו. אבל אני לא אקנה בגלל זה משהו. עוד שלוש דברים לפתות. אם אני מרגיש שאני עכשיו צריך לקנות, אני יכול להגיד על עצמי, כשאני מרגיש שאני צריך לקנות משהו, אני קונה אותו, לא אכפת לי משהו. לא, בכלל לא שואל כמה זה עולה. אם יקד לי מסכנס, זה מה שאני צריך שיהיה לי, אז כשבריך הוא ידאג לי לכסף. הוא שם אותי בעולם, הוא ידאג לי. ואם זה מה שנכון לי, אמיתית נכון לי, אז אני, זה יגיע אליי. כי דברים שאני צריך לקבל מגיעים אליי, קודם כל דואג לי, שככה פרטית בו. ואני לא אקנה זבל. אני לא אתפתה למחירים זולים במחיר שמה שלא מכבד אותי כצלם אלוקים. ואני תובע מעצמי באותה מידה, לא רק מהנעליים שלי ומהחולצות שלי, גם כשאני יושב ושאני ללמוד סוגיה בגמרא, אני אלמד אותה בצורה הכי טובה שאני יכול. כשאני קם בבוקר, אני אדאג לנצל את הזמן שלי הכי נכון שאני יכול. אני אדאג שכל דקה תהיה מתוכנת כמה שאפשר, לא יבזבז את הזמן. כי, חברים, הרכבת של הזמן, של החיים שלנו, לא מכירה, לא ברקסים ולא רוורס. נגעת, נסעת. כל דקה שלא עשית במשהו, היא מתה, היא לא תחזור, נקודה. ויש כל כך הרבה דברים להספיק בעולם. אני, באמת, אני אגיד לכם את האמת, אני הייתי נותן הרבה בשביל לחזור להגיד לכם, תקן את הטעויות ואת הבזבוזי זמן שאני בזבזתי. וזה משמעותי. זה משמעותי, כל דקה היא משמעותי. וביחס לנשים, תדעו לכם, שבנות בגיל שלכם, סדר היום שלהם ותובנות להם מעצמם, הבנות האיכותיות, הוא כל כך גבוה שביניהם בחורי ישיבה הם בטלנים. כי באמת מרבית בחורי ישיבה הם בטלנים. לא כי הם לומדים תורה, כי הם לא לומדים תורה. כי הם עושים טובה למערכת. כאילו מי זה תלמיד טוב בישיבה? זה שמקיים את סדרי הישיבה. אין סדרי הישיבה. אז מה אם הישיבה כתוב בסדר בוקר, בסדר בוקר נגיד נתחיל ב-9. עכשיו הוא סיים לאכול ב-8:15. אז הוא אומר לי, ה-9 יש לי שיעור חופשי. סיימת לאכול, תבוא ללמוד. כאילו, אתה אחראי על סדר הזמנים שלך. אז מה אם קצב הלימוד בשיעור הוא איקס שורות ביום? אתה יכול יותר? תעשה יותר. נגיד את זה יותר מזה. אז מה אם אנחנו עושים שבת כן, שבת לא? שבת ושבתות. אז מה אם כולם עושים יום חמישי בצהריים? סיים שישי בצהריים, מה קרה? מה יש בבית? כאילו מי ישמע בבית? מחכה לי עכשיו, עולם הוא לא. כלום בריבוע. תבוא יום שם בבוקר. אתה יודע, שיהיה לך חיים משלך. תביעה פנימית מעצמך. זה בסיסי בקיום. ולכן, אני, פעם, במבחן הזה, אז הנה בקבוצה, 7 אנשים, בת אחת, 6 גברים, הייתה בחורה, הייתה, שאני, זה בחורה דתייה, ואני, וכל השאר, שאינם שומרים תורה מצוות. ובהתחלה היה צריך להיכרות. אומרת הבחורה, אני בת 37, אם לשישה ילדים, תואר שני במדעי הרפואה, מפתחת ומלווה מחקרים להייטק. נפלה מהלסת, החילונית. אני מעלים מ-38, נשוי אב ל9, עוד שיבת הסדר, תואר שני בחינוך, בכלל, עוד שנייה. אז הוא אומר, אני ב-32, לא יכול לחשוב בכלל ש... איך אני מצליח לגדל ילד בכלל, כאילו רווק, אין הילדים. כרגע אני מעצב גרפי. חיים, והם אמרו את זה, איך אתם מספיקים? כאילו, השאלה היא מה אתה רוצה מעצמך, וכמה אתה רוצה מעצות את החיים שלך.
ומה אתה תורם עצמך, ומי שקולט את זה, פשוט מגיע למקומות, ומגיע להישגים. אז יהיה לו משפחה מהר, ויהיה לו ילדים, והוא גם ירכוש בית, וגם יהיה לו קהילה, וגם יקבע איתם לתורה, וגם ישיג עבודה נחשקת. והוא ימלא את החיים שלו. ואני, אתם אומרים, אנשים מספיקים דברים, עושים דברים בעולם. זה פשוט, אם אני נכנע לגוף שלי ולתאוות שלי ולקטנות שלי ולהתקטננויות שלי עם עצמי, או שאני פורץ דרך. כולכם פה יותר כישרונים ממני, עם יותר שכל, עם יותר מודעות, ובטח בגיל שלכם אני לא הייתי בחצי דרך ממה שאתם. זה אומר שאם אתם עכשיו מחליטים לפרוץ דרך, אתם תכבשו פסגה אחרי פסגה. רק מה? אנשים מעדיפים להתקטנן ולחיות בשלולית הקטנה שלהם. בשכונה. נלמד יחסים בינלאומיים, נלמד לוגיסטי אגב בר אילן, נעבוד בקטנה באיזה מקום. אין איזה שאיפות, פריצות דרך, משהו, תורה. כולכם, נשאל אתכם מה אתם רוצים לעשות, אף אחד להגיד, מה אני רוצה להיות ראש הממשלה הבא. אני לא. כולכם, נפתלי בנט אמר, אמרו עליו, שזה בגיל 18 ידעו שהוא מתכנן את ראש הממשלה. והוא יהיה שם. בדרך לשם הוא כבר שם לו 145 מיליון דולר בכיס, הוא כבר הספיק לחבוק עולמות, והוא מצעיד את הציונות הדתית משום מקום, הבן אדם הזה כלום לא, כאילו מאיפה זה יגיע הבן אדם? מקפיץ את הציונות הדתית לאיזה 14 מנדטים מרבע מנדט. למה? כי הוא מעיד לחשוב, להאמין, לחלום, לשאוף גבוה, והוא יגיע למקום הזה הזה. ככה אנשים צומחים. וזה ברור. הייתה לי אחת הבנות שלי, עשתה רעיון, קבלה. לבית ספר בכיתה ת' שאלה אותה המנהלת מה רוצה להיות, היא אמרה שרה בממשלה, היית אלפה, אבל בחיים לא יודע, היא היה בכיתה ת' שככה אומרת, והיא תהיה שם, לא יודע אם תהיה שרה, זה משנה מה היא תהיה, אבל כי אתה בכיתה ת' יודע להגיד אני רוצה להיות משהו משמעותי, אתה תהיה משהו משמעותי. וכשאתה אומר אני רוצה שיהיה לי אישה, שני ילדים, בית עם ארובה וכלב בצד, אז זה משם לא תצא. ויש כל כך הרבה אנשים בינוניים, אתה רוצה להיות גם בן אדם בינוני? כל העולם הולך לקריון, כולם מלא באנשים בינוניים. כל הרומא מלא, עזה מפוצצת אנשים, והם בטוחים שהם חיים את החיים הטובים. אמרו בארומא, מסכן, אוכל איזה סנדוויץ'. בינוני. בינוני מינוס. קטנים, אתה יודע, מלמד את בינוניים. אתם אינסופיים, הקדוש ברוך הוא נותן לכם כל כך הרבה כישרונות, לא חבל? לא חבל להיות? מה אתם עושים? להיות עד הסוף. ככה גם באישה לספור כאילו. אני כשהגעתי לצבא, הגעתי, לא מנהל, סתובתי כל מיני מקומות, בסוף הגעתי לקצין העיר, הגעתי לשם, תשעה אנשים שעוממים, טפסים על הקירות, רואים טלוויזיה וכבלים, באמת, היה משעמם, מקום אפור, אנשים אפורים. לא יכולתי, הפכתי את המקום, הזמנתי, עשיתי ימי האחות של מילואים, זיממתי מילואימניקים, עשיתי... שלושה חודשים, הפכתי להיות סגן קצין העיר, יצאתי לקורס פיקוד מזורז, החלפתי את הקצינה שלי, תוך איקס זמן, אז יושב שלוש שנים לא הזיזו, לא הכירו את הפינה מעבר. מה אתם? בבחירת אישה, אדם צריך לשאוף לסוף ביותר, שהוא יכול וצריך להיות. הרבה מאוד אנשים דיברנו, מתפשרים, לא המקום הנכון. המקום של הרגשה הטוב, אם כבר מישהו מסתכלת עליי, אז אני כבר התחתן איתה. ועושים כל מיני פשרות וויתורים במקום של חולשה. במקום של פחד. של אם אני לא אגיד כן, אם אני לא אציע לה, אז מי תתחתן איתי וכו'. אסור לשאוף לפחות מהמקסימום. בפועל, בסופו של דבר, אנחנו מקבלים את המקום שבו אנחנו שואפים להצליח, לחלום עליו. כן, אני רוצה שתהיה לי אישה, שתהיה גם מוצלחת ומוכשרת, וקרת בית טובה ומחנכת טובה ורעיה טובה, ויהיה לי חיים נפלאים איתה.
ואם אני אשאף לשם, אני אגיע לשם. כי אני אעשה את כל מה שלאל ידי, ואני מושך אליי את האנרגיות החיוביות. אבל זה גם בדיבור עם הבנות. שאתה יוצא לידייט עכשיו. מי שאת חמת מתחיל לעשות, אני אומר, אין זה, נראה, זה החלטתי, זה עוד רחוק. אתה משדר רפיסות, נמיכות ובינוניות, ובנות נגעלות מזה. היי אחרי שנתיים שירות לאומי בתור קומונרית, הקימה סניפים, בנתה העולם, הצילה את רואנדה, ומגיעה לזה בחור, נה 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 נה, נתלבט, בנות, מורב כיתה ג' לדבר ברשות הדואר, למה שמעתי זה עבודה מובטחת, עבודה ממשלתית, אה, לא, אני מחפשים ביטוח. איפה הם יכולים לצפור? לא, אני אעבוד ב... איך זה נקרא? בשמירה, בבתי משפט. שמעתי את עבודה טובה, מקבלים 27 שקל לשעה. לא, אני לא רוצה, אני בן אדם שעובד 27 שקל לשעה, באמת. אה, זה עבודה, הוא מתקבל לשם. תשמע, אנשים מדברים, כי הם בינו אותו. זה דבר הזה. זה כמו שבגיל צעיר אצלנו אמרו פה לתשמע, זה מה זה קומבינה להיות עובד זבל? אתה עובד שעתיים שלוש ביום, אתה מקבל גם זה וזה. זה השאיפות ככה. כשאתה עובד בזה, אני אקבל את זה. תשמע, אני נראה, אני צריך קומבינה של ראש העיר. חייכם. זה בדיוק הרמה של, בדיוק אחרי שהוא בית סיפור על של איזה דויט שניסה לשפק להם את הנהג הובלה. כאילו, זה לא אתה רוצה להיות, זה אקטור, תשמע, אתה תקבל קופולים, זה נראה לך צורה, תודה רבה באמת. זה מה שאתה מדבר, על הרמות האלה. זה חשיבה בינונית. שלא מביאה אנשים לשום מקום, משאירה אותם קטנים ונמוכים. לא יוצאים מהמגע, אני קיבלתי את השוק הזה של החיים כשהגעתי לפחות לפני 10 שנים ודיברתי עם הנוער ושאלתי מה החלומות שלכם. הנוער שכבר היום לא קיים, לפחות הוא לא נמצא פה. אחד אמר, אני רוצה שיהיה לי שתי לולים, למה לבא שלי יש לול אחד. אז הבנתי, אנשים לא יוצאים מהלול, לא יוצאים מהמשבצת, וגם זה גם במקומות אחרים, אנשים לא יוצאים מהרמה של הבנקאי, כי אבא שלו בנקאי, לא יוצאים מהרמה של ה... אנשים, בדיוק דיברתי עם חבר'ה בשיעור, שהשאיפות שלהם זה לעשות כסף בלפתוח פיצוצייה או פיצריה. זה מה אתה עושה בחיים? לחתוך שולשים לפיצה? ושם אתה מייעט עצמך? למרוח גבינה צהובה? באמת? איפה החשיבה הרחבה, העמוקה, להגיע רחוק? תשמע, תגיד לי, תשמע, אני רוצה להיות בעל רשת מסעדות. מתחילו לדבר בשפה נורמלית. וואו, אבל לא כולם יכולים להיות מנהלים. כולם יכולים להיות מנהלים. תראה, כולם יכולים להיות מנהלים ומנהיגים של עצמם. דבר ראשון. לא שני, אתה יכול להיות מה שתרצה להיות. שאלה אם אתה מוכן לשאול את המחירים. זה בסוף השאלה. אנשים, תדע לך, כל האנשים, גם הנסיכים של משפחת שטראוס וכל האלה, זה אנשים שעובדים מאוד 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 קשה. גם אם אבא שלו הוא הקים את זוגלובק, והיום הוא, אבל הוא עובד קשה. ואז הוא נזג את זה עם חברת אליט, ואז הוא עושה, זה ששטראוס ואליט היום שולטים על קרוב לחצי לדעתי מהמזון במדינה. ואיך זה קרה? היה משפחה X, משפחה Y, הילדים כבר זזו קדימה. וואו, עשו משהו. הוא יכל להישאר בקונחייה הזאת של זוג לבב, עוד 80 שנה לעשות פסטרמות. אבל הוא ראתה משהו מעבר. אז הוא יצליח. מי שיהיה מנהיג של עצמו, ומי שיהיה מנהיג של משפחתו, ויתבע מעצמו, אז הוא יצליח לא להיות בינוניים. אין שום סיבה להיות בינוניים. מה שאתם עושים? כן, לא. אז אם כל אחד יהיה נשאף להיות איש אייקלט. למה הייתי? מי דיבר על הייטק? לא משנה, ומנהל. אז מי עשתה עבודות השחורות בפה? גם מנהלים. סליחה, אני לא עושה עבודות שחורות. אתה רואה שאני מנהל ואני יושב פה לפרנזי ואני לא מלמד תלמידים ולא... ולא ולפי זה. מי עשתה? מי... העולם עכשיו זה גם אנשים פשוטים. למה אתה חושב שמנהל הוא איש פשוט? לא. מנהל? כל אדם בחברה צריך מנהל. פה בישיבה כולם יודעים. אין רמי וראש ישיבה. כולם ראש הישיבה. כל אחד פה מחליט, כל אחד פה יש לו אחריות כללית. זה לא שרק אני אשתה אחריות על המקום הזה. אני אשתוף כלים, והרב אבי ינהל את הישיבה. זה הפוך.
זה תרבות ניהולית היום, שכולם מבינים. זאת אומרת, כל אחד צריך מנהל, כל אחד צריך אחריות. מספיק עם הראש קטן. כל אחד צריך להגיע למקום ולתת את המקסימום. אני מגיע עכשיו למקום, לא ראשון שאני אשמע את עצמי, איך אני יכול לתקן את המקום, איך אני יכול לשפר אותו, איך אני יכול לעשות דברים יותר טובים. לא משנה מה התפקיד שלי עכשיו. אני יכול להיות התפקיד הכי זוטר. אבל אני רוצה להטביע חותם בחיים. אתה לא מנהל, כן, מנהל את החיים שלי. אני חושב שהטבע שלנו שאתה יגיד להם מה לעשות, ואז הם יעשו את זה פרח טובה. כי הם לא רוצים לקחת אחריות. זה לא הטבע שלהם, זה הפחדנות שלהם. אדם בעולם הוא עצמאי. נולד עצמאי. באופי שלך, אף אחד לא רוצה שינהלו אותו. אף אחד לא רוצה להגיד לו מה לעשות. זה רק יותר נוח לי. כי אז אני יודע שבסוף החודש יקבל משכורת, וזה לא באחריותי מה קורה. אתה אוהב שאומר לך מה לעשות? יש פה מישהו בעולם שאומר מה לעשות? בצבא אתה נהנה את זה שאתה רואה פקודות? מה פתאום? אממה, אתה מעדיף שאני אגיד לך מה לעשות כי אתה מעדיף את ראש קטן, ללכת הביתה בחמש, שהמנהל ישבור את הראש, אני בסוף חודש צריך למשכורת. זה פשוט נוחות של בינוניות. זה הכל. מישהו חושב אחרת? אתם מוזמנים להגיד. לא, אני חושב כאילו מה, אין אנשים כאלה שמתאים לזה כאילו... אתם לא יודעים איש הפשוט, כי הם לא צריכים לצאת מהדברים האלה. הם לא רוצים להתאמץ. לא, כי הם נוח להם שם. נוח להם, נוח להם, כי הם לא רוצים. אבל הם לא במודעות, בסדר. בסדר, זה בא אחרי שאנשים במודעות לצלום, אבל אדם לא נועד. הם לא צריכים להתאמץ, זה מה שאני... הם לא רוצים להתאמץ. לא, הם לא צריכים... מה זה לא צריכים? הם לא צריכים. הם לא צריכים. מה נראה לך יותר נורמלי, שבן אדם ינהל את חייו, או שינהלו לו את החיים? אני שואל אותך, מה אתה מעדיף? ברור, וברור מצד שני, שאתה תעדיף להיות שכיר, למה? כי אתה נוח לי, כן. זו שאלה, איך? אז בעצם התור שלנו, אני חושב שיש פה חצי עובדים זרים, וכל השאר היו מנהלים. מה אני אתעדיף? זה עוד פעם. מנהל זה אדם שעובד כמו מנהל. הוא עובד באותו מאותו מידה. אין שום הבדל. אני, אין לי שום... גם לך מורית יכולת מנהל? בוודאי. של עצמו, של עצמו! שהמונית שלך תראה תוקתקת, שתגיע לעבודה בזמן, שתלך לעובדים, ללקוחות שלך, שתסתער על כל הכוח, ותן לו שירות אחיד, קודם כל בהתחלה הזאת. אבל אני לא מבין, אני ראש הישיבה, אתה רואה שאני עובד? יש משהו שהרבנים עושים שאני לא עושה? אני עובד בדיוק כמוהם, רק יותר מהם בהרבה תחומים נוספים. בוודאי. וכל אחד מהם יש לו גם אחריות נוספת. מה, מה זה קשור עובדים זרים? בכלל לא עובדים זרים, להפך. תהיה מנהל, אבל תעבוד, מה זה קשור? אין שום, זה סתם בתפיסה, מנהל הוא פטור מהעבודות. כי ככה זה עובד, כי העובדים אומרים, תעזוב אותי, אתה תנהל, אני אעבוד עבודות השחורות. יותר קל לי. זה לא אמור להיות קל, אבל אתה צריך את מנהל. היום תסתכל, תקרא ספרי ניהול, זה תרבות הניהול בחוץ לארץ, שכל אדם הוא מנהל. אני עדיין בשיעור, תקשר עוד איזה רבע שעה. תרבות הניהול היא כזאת שהאדם יהיה מנהל וזה לא סותר זה שיעשה עבודות. אבא שלי כל חייו היה שכיר, אפילו לא היה סגן מנהל, בפועל הוא עבד כמו מנהל. היה לו אחריות מפה ועד אחר כך. למה? כי הוא בא לעבוד, הוא בא לעשות את המקסימום. אז מה אם הכותרת שלו זה פקיד ולא מנהל הבנק? זה פתר אותו ממשהו? מה פתאום? מה זה קשור? זה סתם תרבות. כן. יש כאלה שתחת, לא אוהבים את העניין של הסדר, של המקרן, של הארגון. שבאמת, לא אוהבים את זה. אתה מכיר מישהו בעולם שלא אוהב להיכנס לחדר מסודר, מעדיף מבולגן? בכל בינם, יש פה אנשים מבדירים את זה כאנשים בלגניסטים? באצבע. מי יש פה אנשים שמקדים את האנשים הלגניסטים? יופי. עכשיו, אני שואל אתכם, איך אתם מרגישים יותר בנוח? בחדר מסודר או בחדר מפולגן? לא. ברור של מסודר. רק מה ההבדל בין בלגניסט למסודר? עכשיו, בלגניסט לא רוצה להשקיע, בסדר. זה הכל עניין של השקעה. כשאנשים מבולגנים, זה רק אם מתעצלים לסדר. אין אנשים מבולגנים באמת. אף אחד לא יכול לבוא לגנטיים, לדעת, אתה אוהב לא למצוא שום דבר? זה דבר כזה. זו רק פונקציה של המוכנות שלך להשקיע בזה.
זה הכל. כל כמה מולגנים אוהבים שמסדרים, אבל שסדר להם. זה הכל העניין, מה? יש כאלה, אבל שלא אוהבים שהכל מקובל. לא דיברתי מקובל בכלל. לא דיברתי מקובל בכלל. לא, אבל אני אמרתי מה שעשורים שסדרים עוד ככה, בשעה ככה, בשעה ככה. יש כאלה שלא יסבולו, תנים שלא יכולה לסבול את זה. לא קשור לך לעצור. אם זה יהיה ככה, אני לא... תקשיב, יש הבדל בין שגרה, שאדם אוהב שינויים בשגרה, לבין... יש... צריך להיות ממוצע בין הפיזור הנפשי, החוסר שגרה המוחלט, שלא מביא בסוף לתוצאות טובות, לבין שגרה שהיא, מה שנקרא ככה, זה כמו היקים האלה, זה... אתה מזיז לו את העץ, מילימטר הוא כבר יודע שכבר היית פה. לא צריך להיות מוגזם, בשום דבר. אבל כן, תראה, אני תמיד אומר שתוכנית או לוח זמנים זה בסיס לשינויים. אבל אם אין לך תוכנית, אין לך בסיס לשינויים, כי הכל זה שונה. אתה אף פעם לא, ולכן, אז גם, אני אגיד לך, אחת הבעיות המרכזיות בזה, שאתה אף פעם לא מרגיש שאתה בתהליך ושאתה מגיע למשהו. כי אם אתה אף פעם נגיד, לא קובע עצמך שאתה ציים איזשהו ספר או מסכת וכולי, אז יש איזשהו, אתה חושב שאתה כל היום עובד על ריק. סדר, ארגון, נותן תחושה שאני אציב תוצאות. זה חלק מהעניין בסיפור הזה. בתחושה הטובה גם שלך. תקבל. ואני בעד, אני אדם שמאוד מאוד אוהב ספונטניות, מאוד. וגם הספונטניות שלי, יש לי את המקום שלך. אני אגיד, לא סובל שמתארגנים לי על טיול שבועיים לפני, ונלך לפה ונחקוך את זה. אני קודם כל, איך אני עושה את זה עם הילדים? מעמיס אותם על האוטו, לוקח את התוכל וזה, רוב הדברים לפעמים אני אומר, כן, אני בדרך, אם אני אקנה פה, אני אקנה שם, אני אתארגן על הדברים, וזה לפעמים מוציא ציפה יותר כסף כמו שצריך, ואז אני עושה טיול. אבל יש את הזמן לספונטניות, יש את המקום של זה, ויש את הגבולות של זה. אבל מצד שני אי אפשר, ופרטט של בלגן שלהם זה לא הולך לשום מקום, זה בלימוד. לא, אין בעיה, תגוון כמה שאתה רוצה בלימוד, אבל שיהיה לך סדר בלימוד, שיהיה לך מטרות, יעדים. אתה מבין? כאילו שיהיה זמן מבחינתי ביום שבו אתה לומד רק מה בא לך. תסתכל על הספרייה, אין בעיה לפתוח את הספר הזה, זה היה סדר כזה. היה לי שנים שבהפסקות צהריים, הייתי מטייל בספרייה של הישיבה, כל פעם לוקח משהו מעניין אותי, זה ספר, פותח, קורא את ההקדמה, לומד על המחבר, קורא איזה משהו, אתה מרחיב את הדעת מה השיר, בכיף. אבל יש לי זמנים בדברים האלה, ושאר הזמן אני מתקדם בחומרים אחרים שאני צריך להגיע אליהם, צריך לדעת אותם. בסדר? זה חלק מהעניין. כן. ורמה, באחד השנים אמרת שכל אחד יש לו את התחום שלו, שהוא יותר מתחבר עליו ויותר מתעסק איתו, אז כאילו, הגיוני שיש מישהו שיותר מתעסק עם התחום הארגון והסדר, ויותר מדברים איתו, ויש כאלה שמעדיפים אתכם לכם, בתחומים האלה הם... כן, סבבה, אבל בתחום הזה, כאילו... תראה, יש... ובזה נסיים פה את הנקודה הזאת. נסיים בכלל, היום כבר אנחנו ערכנו מלא. תראו, בגדול, אין, אדם לא יכול להיות עשר בכל התחומים. היום, בעולם של היום, כל כך הרבה מגוון של תביעות ודרישות ותחומי עניין, אדם לא יכול להיות הכל על הכל ולהיות בהכל מושלם וכו'. ממש לא. אתה לא יכול גם לדעת לבשל טוב, גם להיות איש הייטק מתקדם, גם להיות תלמיד חכם עצום, גם להיות אבא מסור ובעל נאמן, וגם להיות איש חסד דגול. זה בסיפורי האחים גרים אולי. זה לא עובד. אבל מה כן? אתה צריך לשאוף לתת בכל תחום את המקסימום שאתה מקסיב לו. זאת אומרת, אני יכול להגיד לכם שאני, לדוגמה, לעולם לא תפסו אותי מנקה את האוטו שלי. אני אלך למרר, אשקיע את הכסף, כי אני אוהב לנסוע באוטו נקי ומסודר, זה משנה את תרבות הנהיגה, זה משנה את היחס אליי. מצד שני, אני לא אשקיע את הזמן שלי מנקות את האוטו. אשקיע את הכסף שלי מנקות את האוטו. כי אני לא רואה ערך. מנקות את האוטו, מה שאני כן, לא תתפוס אותי, לוקח עוזרת לבית. כי אני רואה ערך בנקות הבית, שאני אעשה. אז אתה מחליט מה אתה משקיע ונותן את 100% שלך, מה אתה נותן 80% שלך, מה אתה נותן 90% שלך, ועם זה תחיה. אבל אני לא מקבל את זה שבדבר אחד אתה תהיה 100%
הדבר אחד, אתה תהיה מינוס 20. זה לא מקבל. זה לא נכון. זה חלוקה לא נכונה, ואין סיבה, ולא, דברים לא צריכים לבוא אחד על חשבון השני. זה לא ככה. אפשר למצוא זמן, אני אומר לכם, להרבה מעבר למה שאתם היום עושים וחווים. הרבה מעבר. אני בגיל שלכם, הייתי עם 23 ילדים. העברתי סמינרונים אחת לשבועיים. שניים, בין שניים וקשה, לא זוכר בדיוק, כן. בתחילת שיעור בית מלדליה, בשיעור בית מלדליה בת הראשונה, שנה... כן. כמעט שתיים. העברתי סמינרון פעם בשבועיים, בשיעור ד' כבר לימדתי באופן קבוע בישיבה, כל בוקר שיעור בגמרא לשיעור א', ופעם בשבוע שיעור אמונה לשיעור א', ופעם בשבוע שיעור אמונה לשיעור ד' עד ו', במעלות, ובאות הקודש, לשיעורים הגבוהים. העברתי פעם בשבועיים של סמינריון, ולמדתי סדר יום מלא. ומכון הוראה כמובן. סתם זה לא... אז... והתנדבתי במדע. אז זה אומר שאפשר לדחוף עוד הרבה דברים. רק צריך להיות מוכנים לוותר על הנאות פיזיות, טיפשיות ונמוכות. וזה נסיים, שאני היה לי חשוב ללמוד פנימיות, התחלתי ללמוד עם הרב ויצמן, התחלתי ללמוד קבלה ושיעור ד' או ה', לא זוכר. אז אני זוכר את עצמי נוסע לחתונה ביום חמישי בנתניה, והרוב שלי גרים בנתניה, והייתי אברך ועל לי רכב עם ילדים, וביום חמישי בלילה, ב-11 השיעור, פעם שבוע השיעור בפנימיות, יצאתי מהחתונה, נסעתי לשיעור מנתניה למעלות באוטובוס לשעה שיעור, וחזרתי לנתניה לשבת להורים קדושת הילדים בשביל שעה שיעור. נסעתי את כל הדרך מנתניה למעלות הלוך חזור לשמוע שעה שיעור, כי היה חשוב, זה חלק מבניין האישיות שלי, כי זה חלק מההגדרות והמטרות שלי. לא הייתי מוכן לבטל את זה, לא הייתי מוכן להשקיע בזה את האנרגיה. וככה זה בכל דבר. תשקיעו, תשאפו למקסימום, אתם תגיעו למה שאתם רוצים. טוב חברים, יש לי התלהבויות טלפוניות. תודה רבה.